משהו כמו קיקיר. זה היה אחרי בהקטה. מה עם הפיתות? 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 צריכים להציג את כל הדברים, לצל ה... זה יתחיל להיות בקצב. לא ככה, מה הוא אדם? מה אתם עושים? הנה כלי! אני אשים את זה. את הקרם של הילדות הרחוקה, עדר למדי, איתם שיחה, איתם נרגשת. הלו, הלו. גם יוחמנו באבנים. וחלק מהידידים האלה גם יושב כאן, אבל... אכן דול דול ומרדלה. רגע, יש בצל. לראשונה, תודה רבה. בוא נראה לי רייש כזה. נו, צילם? בטח. רגע, תלמי אותי. היי כבר, תלמי אותי איתו. כן, ביחד. מה הוא פרח? עובד המועצה ועומד המחקר בקיצור הרבה שנים, היה שנה מעלינו. היה איתי בפעמה. רטוב, רטוב. לא היה שלך. פעם הבאה, תביא גם אותם. מה? זה מראה שזה מצלם או לא. איך את פותחת וסוגרת. איך אתה רואה? מורן, לך תתנדנד איתה, מורן. בשביל מה? אני שם, תגידי לי. לך, נו. לך עם דותן. בואי, תראה את הכלב, איזה מתוקי. מה מורני? די! חייך, מצלמה נסתרת. אנחנו היינו מין משפחה קטנה כזאת. רובן! הגילאים שלנו היו קבוצה מאוד קטנה בשכונה. עם יפעת. עם יפעת. בחדר שמשחק איתה. עם אחיותיו הקטנות כבר יש להם. תראה אם... אז הוא היה עובר על ידינו. מה שלומך? הם זמגם ביד. יוחאי ביקש את אלי, ומיד אחרי זה תפס את שערותיו, ורץ במורה במדרגות וצעק, מה עשיתי? מה עשיתי? שעד. וכדי לא להתחרט, באותו לילה דהרנו לירושלים, ושם הוא הכיר איזה רבי שציק צ'ק איזה מחפן וגומר את העניין ויחידה אחת, הייתה יחידה של הסוללים מתחת לפני המים של יוטל הובר דרור והיחידה של התוקפים מעל פני המים היחידה של יפה לא לצחק במים השייסת נחשבה בעיני מסתרת כל הים דאז אולי גם בעיני המטה הכללי איזשהו גוף שמנסה לשמר את רוח הפלמ"ח לאחר שבן גוריון לפי עקרון הממלכתיות פרק את הפרק. בפירוש לא הייתה כוונה כזו, לא הייתה מדיניות כזו, לא הייתה מדיניות כזו. היה לנו קשה, היה לנו קשה להתרגל להסדר. למה? היה לנו קשה לענות להרגות. היה לנו קשה לקיים מסדרים חגיגיים. זה היה בניגוד לכל החינוך שאנחנו עושים. בפירוש לא הייתה כוונה הניסיון לקיים את רוח הפלמ"ח. אנחנו פשוט חשבנו שיחידה כזו שהולכת למבצעים שיכולים לעלות בחיים בקלות. מבוססת על אנשים אינדיבידואליסטים בטבעם, מיוחדים. לא יכולה לקיים את צורות ודפוסי המשמעת הרגילים כפי שהם נוהגים בצה"ל. כמובן שהדבר הזה עורר את זעמו של מפקד חברון לארץ. ראש המטה הכללי גם כן לא היה סבנחת להתבטאות. מי? ומה שאולי הקדיש את השעה, זה היה סמל של השעה. היה לנו סמל, עשינו די בתמימות סמל ביחידה, שבעצם, אולי לא במודע, אבל היה דומה מאוד לסמל הפלמ"ח. היו שתי שיבורים, במקום החרב האלכסונית שיש פה. בעצם הישיבה נגמרה פחות או יותר באקורד הזה. וכתוצאה מזה נקראים יותר ואני נחקר אתכם היום.
למחרת. אני מסתכל על הים דאז, האלוף שלמה שמיר, אמר לנו, תבחרו מה אתם רוצים לעשות. לעזוב את החיל או לצאת ללימודים או משהו כזה. יוסי דאז חזר לקיבוצו, קיבוץ שדות ים, ואני זכיתי בארבע שנות לימוד בארצות הברית. כל הזמן נשיא הצרפתי עם הקומנדו איבר וסרמון גריה וכולו. תעשי שלום לאמא. יחידת הצוללים שלהם. תשאירי אנשים טובים, יפעת. תשאירי אנשים טובים. תשאירי אנשים טובים. אנשים טובים. הגיעו לארץ הצרפתית. וכמובן, בחופשה הראשונה... תעשי שלום לאמא. תגיד, ידיים למעלה, שים ידיים למעלה, למעלה, על הראש, שים ידיים למעלה, מעניסים, אשר מעניסים, זו אמא לוקח עוד ידיים למעלה, על הראש, הנה הכתפיים, זו אמא מתיישב, נגיד כה בחור, איך לא יודעים, שים ידיים למעלה, במושב מרחב ירון לימדו אותי בדיוק איך לאכול את זה. מצב לא נעים, אבל הוא נגיד, אנשים טובים, באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. שיר אנשים טובים. יפעת, יפעת, תסתכלי אליי. יפעת, תעשי ככה. השייטת אז לאחר ארבע שנים. אז את זה תמיד אפשר למחוק את הסוף. בעצם לראשונה יצאנו למרחב עם אמצעים חדשים, בעיקר בתחום התפילה. מה ששמענו בתחילת הערב, בעיקר על יחידת הספירות, היינו עושים דברים רבים. אל תזוזי. ירד רוזנבלום, דרור חפקין ודן אלמגור. לא לזוזי. מדד אם מצלמים מזווית כזו, עכשיו קצת לכיוון הזה גם. בדיוק, לכיוון הזה. בואי נה, צלמת. עכשיו שימי את זה בטלוויזיה. אני אתן לך. הנה, ראית בטלוויזיה? כן? לא, אני רוצה להיות בטסט בטלוויזיה. מה? ריקודי בטן. הנה, זה יפתור את עצמך פה. תשאירו קצת. Thank you.